שוק מחנה יהודה, שם נמשך מבצע החיסונים. פאדי דקידק, פרמדיק מגן דוד אדום, הוא שמחסן שם עוברים ושבים. שלום. ערב טוב, רפי. בכנות, כמה אתה לוקח ללב את אלה שבכל זאת מסרבים אחרי ניסיונות השכנוע שלכם? האמת היא, אנחנו לא מתייאשים מכל האלה שמסרבים להתחסן, אלא מנסים להבין למה הם לא רוצים. ובאחוזים, איזה אחוז אתה מצליח לשכנע לעמוד שם בתור ולהתחסן במקום? האמת היא, אחוז מאוד גדול. אני הצלחתי יחד עם הצוותים בעצם, למעשה הצלחנו לשכנע אותם להתחסן. אחוז מאוד גדול. האחוז הקטן, מה שלא הצלחנו, אנחנו רואים שהם עומדים בצד, מסתכלים על אנשים, רואים שיש הענות מצד האזרחים לבוא ולהתחסן. אני מבין שאתה משקיע מאמץ גדול באופן אישי במגזר הערבי. נכון, נכון, בהחלט. שמה, מה, שם הבעיה המרכזית זה באמת פייק ניוז? הבעיה המרכזית שם היא באמת הפייק ניוז שמסתובב בכל הרשתות החברתיות למיניהם. הגעת עד האימאמים והשייחים, אני מבין, בניסיון לשכנע. נכון, האמת היא, אחרי מאמצים מאוד רבים, הגענו לאימאמים ושייחים בכל המסגדים. בעצם בכל כפר שאנחנו מגיעים ומתחילים לחסן שם, אנחנו באמת משתמשים בכוח של האימאם או של השייח כדי לדבר על זה מבחינת הדת. כלומר, אם אתם רוצים לבוא למסגדים להתפלל, אתם חייבים להיות מחוסנים. זה מה שעובד. בהחלט. אחרי שהאימאמים והשייחים מסבירים לאנשים, לקרב המתפללים, שאם אתם רוצים להגיע להתפלל כמו שהיינו לפני הקורונה, אז אתם חייבים להיות מחוסנים. אגב, אתה התחסנת? בהחלט כן. פעמיים כבר? פעמיים, כן. הכל טוב? מרגיש בסדר? מרגיש בסדר גמור. טוב. תמשיך לשכנע שם בשוק אנשים להתחסן. פאדי, תודה רבה לך כמובן. תודה רבה לכם. שיהיה לכם ערב טוב.